טוב, קודם כל מבחינת המסגרת, אני מבקש שבסופו של דבר העבודה תוגש באחד משני האופנים. הייתי מעדיף שהיא תהיה כרוכה, כאשר הכריכה יכולה להיות עם ספירלה או סיכות בסרט, כאשר מאחורה יש דף קשיח. כל בית דפוס שמתעסק קצת בעבודה מול סטודנטים יודע בדיוק על מה מדובר. בחזית שקף שבסך הכל שומר את כל הדפים באיזושהי מסגרת שהיא מסגרת כרוכה וקשיחה. במידה ומישהו יש לו איזושהי בעיה עם זה, מבחינתנו זה גם בסדר אם ייקח מה שנקרא תיק חזית שקופה, שאפשר לקנות אותה בכל תיקייה כזאת, בכל חנות. אם אתם מכירים, עם שני העוקצים האלה שיוצאים כלפי מעלה, אחרי שאתם מכניסים את העבודה, אתם לוקחים את כל הדפים, מחוררים, שני מחוררים, תוקעים פנימה, סוגרים, אפשר גם בצורה כזאת. אז כאמור, רצוי שהיא תהיה כרוכה, אבל אפשר גם להגיש אותה בצורה כזאת. אני חושב שאם העבודה גם תשמש אתכם לצרכים של העבודה, אני חושב שיהיה ראוי מאוד שתוכלו להגיש אותה, ואז אם תגישו אותה כרוכה, זה בהחלט ייראה יותר טוב. תראו, בעיקרון, הדברים שאני מעביר לכם הם בסך הכל, אתם יודעים, באוניברסיטה לפעמים לומדים סמסטר שלם נושא של, ומי שמכם למד באוניברסיטה או במוסד אקדמי אחר, מכיר את התחום הזה. כתיבה של עבודה, או כתיבה של עבודה מדעית, הוא לפעמים הייתי אומר כמעט מדע שעומד בפני עצמו. אז אין לי כוונה פה שאנחנו נבזבז את